אהלן, מה העניינים? היום יש לי אורח ממש מרתק. קוראים לו נועם ברדין, ואם השם הזה נשמע לכם מוכר, זה כי הוא המנכ"ל המיתולוגי של ווייז. זה האיש שבזמנו לקח את ווייז מסטארט-אפ של 20 עובדים, שהם עוד ככה עשו מפה חינמית, והוביל אותה, יותר נכון ניווט אותה, עד למחירה לגוגל, תמורת יותר ממיליארד דולר. ואז מיליארד דולר עוד באמת היו שווים המון בתעשיית ההייטק, זה היה מספר באמת יוצא דופן. ויש הרבה מה ללמוד מנועם, כי אחרי המחירה הוא בעצם עבד בגוגל עוד 7 שנים, אז יש הרבה מה להבין ממנו על איך מייצרים חדשנות בארגונים, ואיך מובילים צוותים, ואיך מנהלים. רק גילוי נאות, בימים אלו אני והצוות שלי ב-G-Team עובדים עם גוגל ווייז בנושא אסטרטגיה, אבל זה לא קשור לשיחה עם נועם, כי הוא היום לא חלק מהחברה, והתעסקנו יותר בהקמה של החברה ובמחירה שלה ובאסטרטגיה שהם בזמנו עשו. אז יאללה, בואו נלמד. חצי שעה של השראה עם ערן גפן, מייסד G-Team, חברה לייעוץ אסטרטגי העוזרת לחברות לפתח מנועי צמיחה חדשים. הצוות מתמחה בהובלת תהליכי חדשנות, פיתוח מוצרים, שירותים ושווקים חדשים, יחד עם הנהלות החברות המובילות בארץ ובעולם, ביניהם קוקה קולה, וולט, מייקרוסופט, סודה סטרים, שטראוס, קימברלי, קלארק ועוד. טוב, יש, מוכן? מוכן. יאללה, בוקר טוב. בוקר אור. אז נמצא איתנו נועם ברדין, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? אחלה. אז היום אתה מייסד של פוסט, נכון? שזה, תגדיר רגע מה זה? זה רשת חברתית שמוכוונת לחדשות. כן. ובנויה על detoxification, נקרא לזה ככה. מקום בלי המשוגעים, בוא נגדיר את זה ככה. כאילו עם אמת? אמת זה מילה גדולה, לא נלך לשם, אבל בלי הנאצים ובלי הגזענים ובלי המשוגעים שזה, ושמוכוונת אבל על חדשות, עם מודלים עסקיים לחברות, היום 40% מה-under 30s צורכים את החדשות שלהם ברשת חברתית. וזה היום היותר ויותר הצורה הנפוצה, אבל אין מודלים עסקיים בין החברות, העיתונים, לבין הרשתות עצמן. נכון. ואתה לא גר בישראל, נכון? איפה אתה גר? אני גר בניו יורק. בניו יורק. כמה שנים כבר בניו יורק? אז עברתי לארצות הברית עם ווייז ב-2010. היינו 8 שנים בניו יורק, בקליפורניה, ואז עברנו לניו יורק 5 שנים. אוקיי. אז היום אתה עושה את פוסט, שנדבר על זה תכף, והייתה תקופה שהיית, אני הולך אחורה, אבל הייתה תקופה שהיית בגוגל שקנתה את ווייז, ולפני זה היית מנכ"ל ווייז, נכון? אוקיי. אז בוא נלך רגע בסדר הכרונולוגי, בוא נתחיל מתקופת ווייז, שבעצם אתה לקחת אותה שזה היה ממש סוג של פרויקט מאוד מאוד ראשוני, עד למצב גוגל רכשה אותה, נכון? באיזה מיליארד דולר זה היה אז? מיליארד 150. אבל זה היה בימים שמיליארד היה הרבה כסף, לא כמו היום. היום מיליארד, כל אחד זה מיליארד. מאחר ואנחנו מסתכלים רגע ממעוף הציפור, בדיעבד, מה פיצחתם שם שזה כזה, שננעל שם כל כך יפה, אם אני רוצה ללמוד ממך? טוב, ווייז זה בהרבה מובנים נס. אוקיי. ושלא נתבלבל שאין פה נוסחאות לדברים האלה, זה נס, כי היו לנו כמה מהפכות שקרו במקביל. אוקיי. מצד אחד הצלחנו לבנות מערכת שעושה אינגייג'מנט לקהילה, שהקהילה מסוגלת לבנות מפות, דבר שבזמנו לא היה קיים ולא היה אפשרי מבחינת ה-common wisdom, מפות נבנו על ידי חברות עם אלפי רכבים, 2 חברות בעולם, דואופול, מיליארדי דולרים, 4,000 עובדים, דברים כאלה. אנחנו ממש לעשות את זה עם קהילה של מתנדבים, זו המהפכה הראשונה שעשינו. המהפכה השנייה שעשינו זה שהקונספט של לנסוע עם אפליקציה למקום שאתה מכיר. הרי תמיד ניווט היה למקום שאתה לא מכיר, נוסע לצרפת, אני מושג איפה אני לוקח GPS. אבל הרעיון שייסע כל יום לעבודה וכל מקום עם GPS היה מהפכה מאוד משמעותית מבחינת תודעה של קונסומרס. אז אני חושב שזה שני הפיצוחים הבאמת גדולים שהצלחנו לעשות. ומראש הבנתם שאלה הפיצוחים שתעשו, נגיד אחד, או זה קרה במקרה אחד מהם או שניהם? אני חושב, בתחילת הדרך הגדרנו מה הפוטנציאל של החברה. אמרנו, יש כמה מדרגות פוטנציאל. אבל זה היה בימים שטוויטר לא עשתה כסף, ופייסבוק התחילה לפרסם, רק עשינו פרופורציה. אז אמרנו, אם אנחנו רק נבנה מפות עם קהילה, אנחנו במשחק של חברות המיפוי, נאבטק נמכרה ב$8 מיליארד, וטלאטלס נמכרה ב$4.5 מיליארד, ואנחנו אמרנו, אנחנו נעשה את זה בסכום מאוד מאוד נמוך, וזה כבר ביזנס מאוד משמעותי. אם נצליח לפצח את הקונסומר סייט, שאנשים באמת יתחילו לנסוע עם האפליקציה, לא רק הקהילה, אז ראינו יותר כמו טוויטר, שהייתה חברה של $10 מיליארד אז,
שלא היה לה שום מודל עסקי, אבל הצליחה to engage consumers. ואמרנו, אם נצליח גם וגם, אז אנחנו כבר נהיה את פייסבוק, ואז נדבר בעשרות מיליארדי דולרים וכו'. אוקיי, וכמה אנשים הייתם אז? מה זה אז? כשנשארנו? לא, בהתחלה. אני הצטרפתי לחברה, היו 20 איש בחברה. כן. כמעט כולם מהנדסים. כשנמכרנו לגוגל, היינו בערך 100 איש. אוקיי. ולמה קראו לך בעצם? מה היה הנקודה שבה קראו לך? אז ווייז הוקמה על ידי אהוד שבתאי. כן. הוא ישב במרפסת שלו, כמו שבארצות הברית יושבים בגראז', אז בתל אביב יושבים במרפסת, ובעצם בנה את הגרסה הראשונה לבד. סיפור שלם, אפשר להיכנס אליו, אבל סיפור שם בנה את זה, ואז הוא חבר לאמיר שנר, שהוא גם חברים טובים, גם עבדו ביחד, שנתן לו את הגב, את הארגון, ואמיר הוא מאוד people person, וידע לגייס את האנשים ולנהל את הדברים וכו'. הם הרגישו שחסר להם מנכ"ל, אז הם גייסו את אורי לוין, שהיה המנכ"ל הראשון של החברה, ואורי בן אדם מאוד יצירתי, אבל כלידר, כמנכ"ל בפועל, זה פחות ה-DNA שלו, ולכן כבר בהשקעה, ב-A-ראונד של החברה, ההסכם היה שמביאים מנכ"ל חיצוני. בשביל ללמוד, מה היה כוח העל שלך? כלומר, מה החברה קיבלה ממך? הביאו מישהו, היא כבר עמדה, מה נתת לחברה שהוא עשה שם איזה הבדל מבחינתך לפחות? אז יש כמה דברים. דבר ראשון, אני חושב יש מעט מאוד משקיעים שיודעים את מקומם בבורד ואיך להתנהג עם חברה. בישראל אני חושב שזה יותר קיצוני, שאנשים יותר מדי full of themselves משקיעים. ולכן הייתה דינמיקה מאוד רעה בין המשקיעים לבין היזמים. והם נכנסו לאיזה pattern של היזמים מנסים לרצות את המשקיעים בישיבות בורד, שזה קורה הרבה. וחלק מזה לא היה בדיוק פוקוס לחברה. היו המון רעיונות והמון דברים שקרו וכו', אבל לא היה מספיק פוקוס שמייצר את הפוקוס הארגוני, נקרא לזה, על דבר אחד, כי זה אומר שלא עושים הרבה דברים אחרים, גם אם לא כולם מרוצים. אז אני חושב שזה היה אולי התרומה שלי לחברה. אז זה גם היכולת לבחור את הפוקוס, אבל מעבר לזה, זה גם נקרא לזה את הרזיליאנס המנהיגותי, שלא כל רוח תזיז אותך, אלא פשוט תגידו, זה הפוקוס שלנו חברים, ואל תבלבלו אותנו, כאילו זה... הבעיה עם חברות סטארט-אפ בריאות, זה שיש שם אנשים מאוד מוכשרים. אוקיי. נכון. ויש הרבה דעות. והרבה דעות, ודעות חכמות. כן. זאת אומרת, אם יש לך שתי דעות, שאחת היא מפגרת ואחת היא חכמה, קל לקבל החלטה, נכון? אבל זה לא המצב. יש לך דעות חכמות, אנשים חכמים, שחשבו לעומק, והם כולם צודקים. כן. עדיין צריך להחליט על אחד, וזה לא כל כך משנה מה בוחרים, דרך אגב. זה הנקודה. אבל מה שצריך, כן צריך לבחור, והבחירה מייצרת מומנטום ומייצרת התנהלות, שדרך אגב, אם היא לא נכונה, אפשר לשנות את זה. אבל הכי גרוע זה כמובן להתנהג בכמה מישורים מקבילים. אז אולי מה שאני צריך זה מנכ"ל שהוא קצת אגומניאק נרקסיסט, שאומר, אני חושב שזה מה שצריך, כמו נפוליאון, אתה אומר, זה מה שעושים, כי זה מה שעושים, לפחות זה מייצר איזה... אז פה הבעיה, וזה הצד השני של זה, שעוד פעם, יש לך אנשים חכמים, והם באים רעיונות חכמים, וצריכה להיות תזה למה בוחרים את הדרך הזאת. זאת אומרת, אם התזה היא כי אני המנכ"ל החתיך, היפה, החזק, השרמנטי, אז זה כמובן לא תזה. וזו בדיוק הבעיה, נכון? כן צריך לייצר מקום לכולם להביע את הדעות, צריך לחקור את הרעיונות השונים וכו'. צריך לקבל החלטה, אבל כשקבל את ההחלטה, כולם צריכים להתיישר להחלטה, disagree and commit, וזה מאוד קל להגיד את זה ברמת הפאורפוינט, מאוד קשה לעשות את זה ביום יום, כי אנחנו בני אדם, וכל אחד יש לו אמוציות ודעות וכו'. היו אנשים מאוד מאוד חזקים, מאוד אמוציונליים. תן לי דוגמה לאיזו התלבטות שהייתה יכולה לקחת את כל החברה לכיוון אחר, לאיזה ירידה, איזה אקזיט בחברה מ-day one היו שתי מחנות. אוקיי? לא משנה מי האנשים, אבל היה מחנה אחד של אנשים שיצאו מתעשיית המובייל המסורתית, וחשבו מאוד במונחים של feature parity לאפליקציות GPS, שהאפליקציה צריכה להיראות כמו אפליקציות אחרות, או דוגמה הכי פשוטה, צריך לבחור עיר, ואז את הרחוב, ואז את מספר הבית, ואז לקבל את המסלול. ככה עבדו אפליקציות GPS. הייתה אסכולה שנייה, שזה אסכולת הווב והסושיאל וכולי, שהם באו בגישה של צריך להיות בר אחד כמו גוגל, אתה מכניס מה שמכניס, ואנחנו צריכים לפתור את הבעיה. אנחנו איכשהו תפתרו אותה. אלה היו קבוצת האייפון, כמובן, אלה, ואלה קצת הבלקברי. עכשיו, בלקברי היה המוצר המוביל. כל הלוגיקה בעולם אמרה לפתח אפליקציה לבלקברי. האייפון היה צריך לעשות ג'ל ברייקינג כדי להתקין עליו את Waze. אבל שני הצדדים צדקו במובן מסוים. הסושיאל וכל הדברים האלה יצרו את ההילה, את הגיימיפיקיישן, את החוויית משתמש, כל הדברים שיצרו אינגייג'מנט, אבל if you can't translate it into utility, אם בסוף אתה לא מביא את הבן אדם למקום הנכון, אז זה לא עוזר, ואני חושב שמה שהצלחתי לעשות זה את הבאלנס בין שניהם.
למצוא מה צריך מכל אחד מהם, אבל להבין את היתרונות והחסרונות, ולהבין בכל שלב בחברה, what's the thing that matters now. שלב הראשון זה המפות, כאילו בלי המפות, זה לא משנה כלום, לא יכול להגיע. אין את הקרב השני. בדיוק, ואז הקרב השני מגיע אחר כך, אתה משתמש, נכון? אז נשמע שבסוף במיקס זה 80% utility, 20% social במקאז, והיום אפילו פחות. לא, זה התחיל הפוך. 80% סושיאל, כי לא יכולנו לנווט אותך. תשמע, בארצות הברית היינו באים ואומרים לך, תפנה שמאלה, כשאנחנו אומרים מההייווי, תפנה שמאלה לגשר, ותקפוץ. כאילו, דברים, לא היינו יכולים למצוא את המקומות. האפליקציה הייתה נוראית בהתחלה בארצות הברית, ולכן בנינו כל מיני gamification options, שיאפשרו לאנשים לשחק, ויותר מזה להבין את הדאטה שאנחנו צריכים לבנות למפות. אז שמנו כל מיני virtual goods, ואנשים מחפשים אותם, ופאקמן, וכל מיני דברים כאלה. כן, כן. אז אני עכשיו מבין יותר את הפליי, שהוא פליי קשה, שהוא כאילו מצד אחד להצטיין בקומיוניטי ובסושיאל כדי, אבל להפוך את זה בסוף ליוטיליטי שהוא מס יוטיליטי, והרבה חברות לקודות באחד כי זה תרבות ארגונית, וזה... שתי תרבויות שונות מאוד. איזה סטייה ביזנסית כמעט קרתה שהייתה משנה את כל ההיסטוריה? למשל, המעבר ל-location-based games, שזה אחד הדברים כי ראינו שהדברים שעשינו עובד, וזה חם וכולי, ולמה לא? אמרנו, לא, אנחנו נשאר בחברה, אנחנו יכולים להגיע ליוטיליטי, אנחנו יכולים לפצח להגיע לשם. אבל במודל העסקי, המודל הראשון שלנו, אמרנו, אנחנו בונים מפות בעצם כמעט בחינם, במונחים של מפות, והיום מפות, או אז מפות עלו בערך $10 לחודש למשתמש, כי היה מונופול של המפות. אז אמרנו, אנחנו נמכור את המפות ניווט שלנו בזול, ואתה יודע, המודל של קריסטינסון, לאט נשתפר עד שבסוף נהיה יותר טובים מכולם, וכו'. מה שלא הבנו, או לא חשבנו מספיק לעומק, שהחברות שקונות את המפות, זה בדיוק החברות שאנחנו עושים להם disruption. אנחנו באים ועושים להם את המודל העסקי, ועכשיו באים למכור להם בזול. בואו ניתן לכם הנחה על מה שאתם מפסידים. הוא לא רוצה שתערר אותו, זה לא... וכל החברות האחרות שקונות מפות, הם באים מהעולם הישן, עם סט של requirements שנקבע לפי מה שהמפות הישנות נתנו. לא בהכרח אתה צריך את כל הפרמטרים שיש במפה, אבל ככה ה-RFP בנוי. ככה ה-RFP, נכון. ולכן נתקענו במצב הזה שבדיוק, לאלה שהיה להם את הכסף, לא יכולנו למכור כי אנחנו עושים להם את הביזנס והם בכלל בקשיים, ואלה שצריכים מפות ומעדיפים בזול, צריכים דברים שאנחנו לא יכולים לתת. גובה של קשרים, אי אפשר לדעת מנסיעה. נכון, זו אפליקציה אחרת. נכון, אז איך פתרתם את זה? ואז הגענו למסקנה בשלב מסוים שאנחנו מפסיקים, התחלנו, מכרנו מפות לאפל. המפות של ישראל של אפל, לא יודע אם עד היום, אבל תקופה מאוד ארוכה, היו בנות על המפות שלנו. אבל אז קיבלנו את ההחלטה בעצם לעשות שינוי לפרסום, והיתרון של פרסום, א', נתן לנו זמן, לא צריך להוכיח לנו דבר day one, ופרסום צריך קהילה דבר ראשון, אבל דבר שני, זה עושה alignment בין המוצר לבין המודל העסקי. זאת אומרת, אם אנשים לא משתמשים באפליקציה שלך, אתה לא יכול למכור. אם אתה מוכר דאטה, אתה יכול למכור אותו גם אם אף אחד לא משתמש. כן, למרות שאני קצת חולק עליך, תכף נגיע לפוסט, או יותר מוכן נגיע לפוסט, ונבין איפה דווקא פרסום יכול לייצר חוסר עליהם. מובן, לא מנסה חס וחלילה להגיד שפרסום הוא הפתרון לכל העולם, אבל במקרה שלנו זה זה, ובאמת הגענו למחירות של $250 מיליון לבד. זאת אומרת, צריכנו לבנות מודל מאוד משמעותי. כן. מה היה הכי קשה? איזשהו, הבנת רק בדיעבד, איזושהי טעות, או איזשהו משהו שהתמודד איתו שהיה קשה, שאמרת, וואלה, עכשיו בדיעבד אני הייתי נותן לעצמי עצה. הרבה מאוד, הרבה מאוד טעויות, היינו ממש טובים בלעשות טעויות. לפחות האתגר הוא לעשות את הטעות כל פעם אחת, כי יש מספיק טעות חדשות לעשות, לא דווקא את הטעות. אבל הטעות הכי גדולה שאני חושב שזה היה הפאניקה כשגוגל יצאו עם הגוגל מפס. אוקיי. לפעמים זה קורה, אתה סטארט-אפ, פתאום הגדול יוצא משהו, נכון? היו כמה בעיות, א', אני מעולם לא עבדתי בחברה גדולה, וגם היזמים האחרים. והתחלנו לעשות כל מיני הנחות בראש מה גוגל הולכים לעשות. שזה הדבר הכי מסוכן למנהל, אתה צריך לעשות משא ומתן עם עצמך, על מה הצד השני הולך לעשות, שבמיוחד אתה לא מבין את האינטרס מהצד השני. כן. ובאותה תקופה היינו בנקודה מאוד חלשה בארצות הברית, זאת אומרת, השארנו את המוצר, לא תפס, הוא היה גרוע מאוד ולא עבד בהרבה מקומות, נגמרנו הכסף, היינו בסוף הכסף, היינו צריכים לגייס את הראונד, היה לנו ממש כמעט term sheet מאחד מה-VCs, והם עשו בירור אצל גוגל, והגיעו למסקנה שגוגל לא בונים מפות, אף אחד לא ידע שגוגל, הם עשו את זה מדהים, דרך אגב. יש מעט secrets בוואלי שהם מחזיקים, ופה זה באמת החזיק, ופתאום הם יוצאים עם ניווט באנדרואיד, שהיה הרבה יותר טוב משלנו. ספר על הרגע שבו גיליתם את זה, איפה היית כאילו? כמובן, כמו בסרטים, היינו בבורד מיטינג. אוקיי. היינו בבורד מיטינג, ואני הייתי אמור לעשות רילוקיישן לארצות הברית, באותה נקודה וכו'. ואז מה קורה? המשקיעים כמובן נכנסו לפאניקה. איך הם תוך כדי הבורד מיטינג הזה? כן, מה זה, ומה לגייס, ומה יהיה, ומה זה. אנחנו שיחקנו אותה מאוד קולים, וכמובן חרבנו במכנסיים בפנים. כן, אנחנו אומרים, יזם ישן כמו תינוק, הוא קם כל שעה ובוכה. אז ממש, נכנסנו לפאניקה מטורפת. אבל מה שהתחלנו להניח, אמרנו, אוקיי, מה גוגל יעשו? מה הפלייבוק של גוגל? הם יפתחו, או APIs, ופתאום כולם יפתחו מערכות ניווט. וזה יהיה בהכל.
ואז הם ילכו מארצות הברית לקנדה ולאנגליה, ואחרי זה לגרמניה וצרפת, ואז לאוסטרליה יש את הפאth שהולכים במדינות. אז מה, אנחנו נתחכם, אנחנו נלך לדרום אמריקה, ויש שם יותר זמן, ונוכל לייצר איזה עוגן שם, ועשינו איזה שיפט לדרום אמריקה. השיפט הזה עשה לנו שני דברים. דבר ראשון, יש לנו עד היום קהילה מאוד חזקה בברזיל וארגנטינה ומקסיקו, בכל דרום אמריקה, אבל יותר מזה, we lost focus על ארצות הברית, מהפאניקה. עכשיו המציאות היא, שחברה גדולה כמו גוגל, כמו שלמדתי אחר כך, יש לה אינטרסים אחרים, ויש לה שיקולים אחרים, ואתה בכלל לא יכול להבין, בתור יזם, אתה לא יכול להבין את השיקולים של מנהל בקורפוריישן. אי אפשר להבין את זה, זה שני חיות שונות. אז בדיעבד זה היה טעות מאוד קשה, עלתה לנו שנה של זמן, מי יודע איך הדברים היו נראים אחרת, אם לא היינו עושים את זה. אוקיי, אז רגע, תן לי עצה, אז אני חברה, אני יזם, שיש לו פתרון בתחום ה-AI, ל-work, פלייס וזה וזה, ופתאום אני שומע שמייקרוסופט, עכשיו אני עם ChatGPT, הולכת אולי להיכנס לתחום הזה, ואני אומר, אוי ואבוי, הלך, גמרו לי את העסק. אז בוא נגיד ככה, אם אתה יזם שמקים משהו מעניין, חד משמעית, הביג פייב עושים את זה גם. ואם אתה לא יודע את זה או לא מוכן לזה, אז אל תיכנס בכלל. כאילו, אין... והם עושים את זה כי הם עושים הכל. הם בעיקר חיים דיפנסיבית. לא, מה שמייקרוסופט זה מהלך מאוד אגרסיבי, אבל כמובן עשו את זה בתחום של חיפוש, ששם אין להם מרקט שייר. לעומת גוגל בחיים, שהם יותר מתקדמים ב-AI, לא יכולו לעשות את זה, כי זה... זה דילמת הממציא, הוא יכול להרשות לעצמו. בדיוק, קלאסי. השיקולים שקורים בחברות גדולות, שאומרים, מייקרוסופט עושה את הפתרון. מה זה מייקרוסופט? זה קבוצה של אנשים. אז א', יש בטח 3 קבוצות שונות, שעושות אותו דבר, ומתחרות אחת בשנייה. שונאות את השנייה, ומתחרות אחת בשנייה. זה דבר ראשון. דבר שני, הצוות עצמו, שעובד על המוצר שלך, כנראה שיש הוא פחות מהנדסים מלך. כי זה צוות בתוך צוות בתוך צוות. אז פתאום 20 מהנדסים שעובדים על משהו חדש, כזה זה יכול להיות משמעותי. מעבר לזה, הם עובדים על זה, ועוד חצי שנה הם עושים פרומושן, ועוברים לאיזו קבוצה אחרת, ויוצאים לחל"ת, ופתאום צריכים work-life balance, השיקולים הם שונים. השיקולים גם של הסמנכ"ל שמוריץ את הפרויקט הזה, זה כדי לדפוק את הסמנכ"ל השני בכלל, ולוודא שזה יושב אצלו, כי זה קול, והוא בכלל רוצה לתפקיד מנכ"ל כשהוא יוצא. זאת אומרת, זה אוסף של שיקולים פוליטיים, שבתור יזם בסטארט-אפ אי אפשר להבין. מה שאני אומר, לסטארט-אפים, התחרות היא עצמך. היכולת שלך to execute. אף אחד לא חושב עליך, לא מסתכל עליך, אתה חושב שכן, כי אתה מרכז העולם, או, הם עושים את זה כדי לדפוק אותי. הם לא יודעים איך קוראים לך בכלל. אתה לא מעניין אותם, כי אתה לא קשור לפרומושן שלהם בכלל. וזה הדיסוננס הזה שקורה בתור סטארט-אפ, שאתה בטוח, קצת כמו במדינת ישראל, אתה בטוח שאתה מרכז העולם. כי אתה חי בתוך, וכולם, כל מי שאתה מכיר, מדבר על זה וכו'. וזה נראה לך כאילו, אף אחד לא סופר אותך ממטר. האתגר שלך זה איך באמת להתרכז בלקוח, לבנות מוצרים, לזוז מהר, זהו. כל השאר doesn't matter, וכמו שאנחנו יודעים, רוב האינישיטיב זה של חברות גדולות, יש מעט מאוד דברים שמצליחים בהם. זאת אומרת, כולם עושים הכל, אבל בסוף יש להם את השניים שלושה core business שעובדים, וכל השאר זה לשרוף כסף. יפה. תספר לי רגע על רגע הרכישה, ואז נעבור לשלב הבא שהיית בתוך גוגל. מה היה שם, איזה רגע אתה זוכר הכי משמעותי מכל, בטח זה היה תקופה, והיה את הטלפון לפני, וזה מה הכי איקוני בעיניך בכל התהליך ההוא? שהוא מבחינתך בראייה לאחור, הוא מסמל את האירוע. יש הרבה מאוד אגדות על רכישות. וכמו הכל בחיים, זה מסופר על ידי המנצחים, וכמובן כל אחד היה אסטרטגי וזה וזה וזה. זה היה תהליך מאוד מאוד קשה, יחסית מהיר, אבל מאוד מאוד קשה, מכל מיני סיבות. אבל אני לא אשכח את היום שסגרנו את העסקה. זאת אומרת שזה כבר נחתם. וזה אחרי שלא ישנתי, אתה יודע, זה 3 שבועות, אתה גמור פיזית וכולי, וגם פתאום אתה נהיה חולה, כי הגוף שלך החזיק מה. אני חושב שקמתי יום למחרת לאוסף של אימיילים מכל המערכות האוטומטיות של גוגל. HR, תמלא את הזה, תמלא את זה, הנה ההנדבוק, תתחלת את טריינינג כזה. ואז פעם ראשונה התחלתי להבין, הייתי רחוק מלהבין, מה זה קורפוריישן. וזה אחד הדבר, בתור יזם, אתה מגיע לחברות ענק האלה, אלה אם אתה נבעת בהם, אין לך מושג איך הדברים, אתה לא מבין חצי מהמילים. הכל זה קיצורים, אין לך מושג מה מדברים. ואתה פתאום מוצא את עצמך מבלה שעות mandatory training, על harassment ועל bribes, איך לא לשחד מדינות שלישיות. דברים שאתה בכלל לא מבין, אתה מבלה את זה יותר זמן, כנ"ל כל העובדים שלך. אז בשבילי זה היה הנקודה שהייתה אמורה להיות הנקודה הכי שמחה וזה, וחטפתי דיכאון, התחלתי להבין מה זה. יש תמונה מפורסמת שלי ביום שכאילו עם הכובעים האלה של הגוגל, יש את היום שמתחברים, וכולם צוחקים שנראיתי כאילו אני רוצה להתאבד. בדבר הזה לא רציתי ללכת. היה מאוד קשה הדבר הזה, אבל זה החיים. כן. כמה זמן היית בגוגל? הייתי 7 שנים בגוגל. יחסית הרבה להיות בתוך הכל. אף אחד, כולל אני, לא האמנו... בגלל החוזה שלך היית מחויב להישאר? אף אחד, כולל אני, לא האמנו שאני אחזיק מעמד יותר מ3 חודשים. זאת אומרת, זה באמת היה נס. תשמע, מה שלמדתי זה לראות את העולם מפרספקטיבה של
top 5 companies. אוקיי. כן? אז אני חושב, הדבר הכי חשוב שלמדתי מזה, שני דברים. אחד, לא להיכנס אף פעם ראש בראש באחד מהשחקנים האלה, בתחום העיקרי שלהם. בליבה. כן? אל תפתח search engine. כן. גוגל, אין לך... היכולות שלהם שם הן בכלל לא נתפסות על ידי כל בן אדם מהתחום, זה פשוט משהו אחר. מצד שני, תפתח מנוע חיפוש לטיסות, אתה יכול להביא להם את הסתירה שהם לא ידעו איפה זה יבוא להם. אוקיי, כן. וזה ההבדל השני, זאת אומרת, כל עוד אתה לא במיינסטרים שלהם, יש להם הרבה יותר משקולות וחיכוך מאשר יתרונות, לפתח משהו חדש, משהו שונה. עזוב, אתה רוצה לפתח, דוגמה הכי קלה, זה מייקרוסופט וה-AI, כן? גוגל הם המובילי ה-AI, המציאו את התחום, ללא ספק. יש שם יכולות... דיפ מיינד, עזוב, באמת, אני ראיתי דברים פנימיים לפני 10 שנים, שאתה פשוט לא מאמין שזה בכלל קיים, כן? מצד שני, בגלל זה גם, מאוד קשה להם להשתמש בזה למוצר, לפתוח את זה, מה זה הרגולציה, מה היה נזק וכו'. מייקרוסופט שלא היה להם כלום, קל להם לעשות את זה. זה הדילמה של ה-innovator. אבל מעבר לזה, אני חושב שזה חוזר לנקודה הזאת, לפתח תשתיות AI, אין שום סטארט-אפ שלא יתקרב לזה. כלים לניהול מערכות AI, יש אולי קצת מקום שם. מוצרים שמשתמשים ב-AI, זה המקום שסטארט-אפים יכולים לעשות מהפכות, וה-AI פתוח היום לכולם. אוקיי, הבנתי. עכשיו אני רוצה לקחת אותך, להשתמש בך למשהו אחר, אוקיי? תשמע, אני עובד עם חברות שהן תאגידים, אוקיי? ויש מנכ"ל ויש הנהלה וכן הלאה וכן הלאה. והם רוצים לחדש, אבל קשה להם, ואז הם באים אליי ולצוות שאומרים בוא נחדש וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה עכשיו להשתמש בך איך אפשר לרפא את זה, אבל במסגרת המגבלות, הם לא סטארט-אפ, הם חברה גדולה, אוקיי? אז אני הייתי, בגוגל הייתי מאוד... כמו שמכירים אותי, אני מאוד outspoken, כן? אני לא בדיוק שותק, אני מאוד נחרץ עם הדעות שלי, לא נכונות תמיד, אבל לפחות אני מאוד מאמין בהם באותו רגע, ואני מאוד ווקלי, ולכן מאוד מהר בגוגל אני הייתי הדמות הווקלית. היה פגישת, באירוע VPs הראשון שלנו, וכל מי שאתה מכיר בגוגל שעבד שם ב-2014 והיה VP, יזכור את זה. מה היה? לארי ביקש ממני לעשות מצגת על מוצרי המובייל, למה מוצרי המובייל שהם לא באמת תופסים, קמתי וחצי שעה מצגת, למה מוצרי המובייל של גוגל הם על הפנים וכל התפיסה שם גרועה. וקמו 160 VPs ומחאו לי כפיים. די. כי הייתי היחיד שהיה מוכן להגיד מה שכולם יודעים. את האמת. עכשיו, אתה יודע, אתה בא מסטארט-אפ, אתה לא חושב על זה, גם מה, יפטרו אותך? כן. כולם חיים באיזו אגדה בקורפוריישן, שיקרה להם מה שהם יגידו את האמת. כן. זה לא רק אמת, אבל זה גם תפיסה, אתה יודע, הם חיים באיזו תפיסה שהם מעולים. כן. וזה הנחת הבסיס. כן. עכשיו, במקרה, העולם לא עשה את הדבר הנכון. אז הייתי מאוד outspoken, אבל... תשמע, נשמע כמו פיל בחנות חרסינה. כן, ללא ספק. אז ישבתי עם סונדר וכמה פעמים, ובאתי עם תוכניות. איך לא פיטרו אותך אחרי שנה, תגיד? זה אני לא מבין. נכון. דרך אגב, לא מבין. כאילו. שלא לדבר על כל התלונות שהיו עליי ב-HR וזה. לא מבין איך לא פיטרו. תשמע, 90% בוא נגיד, לא 90, נגיד 70% האנשים בגוגל יזכרו אותי לטובה, וירצו לעבוד איתי עוד פעם וכו', 30% שונאים אותי ולא רוצים לשמוע ממני. כי היית כזה בולי, כזה השור ב... זה בעיה בדיוק, זאת בעיה טקטית, אבל אסטרטגית זה להחליט, הנה 3 אזורים גג, שאנחנו הולכים להיות בהם, בכל אחד מהם אנחנו נהיה החברה המובילה או השנייה בעולם בתחום הזה, אנחנו נפתח את זה עוד ועוד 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 ועוד, ונהיה כל כך טובים שאף אחד לא יכול להתקרב. ואם זה סוג של ענק ישראלי, שאין לו, הוא אומר, בליבה אני כבר בתקרת זכוכית שלי, אני כזה... תקרת זכוכית זה בראש. למה החברה הישראלית הזאת היא לא משתלטת על שאר העולם? למה היא לא מוכרת בדרום אמריקה או ארצות הברית? כאילו זה סתם בראש, כן, התפיסות. או שיש חברות, בישראל רוב החברות שמוכרות לשוק המקומי. המתחרה שלהם זה הרגולציה. נכון? בסוף זה שוק כל כך קטן, הכל עניין שיחסי ממשל, ובאמת אין להם יעילות. אנחנו, כשיוצאים מעולם ההייטק, ישראל היא מדינת עולם שלישי מבחינת פרודוקטיביות. גם בממשל, גם בבנקים, גם בכל הדברים האלה. הבנקים הישראלים הם לא בדיוק איזה מנוע צמיחה גלובלי. אין סיבה שהם לא יהיו. דרך אגב, הם יהיו יכולים להיות בנקים גלובליים. למה? בנק מהונג קונג פתאום נהיה בנק גלובלי, אז למה לא בנק מישראל? כי הם לא באמת יעילים, הם יודעים לקחת עמלות מאנשים כמו מונופול, לגנוב מאנשים שקפואים אצלם. ואז הם לא יכולים להתחרות בשוק תחרותי. הם לא מספיק מוצלחים בשביל שוק תחרותי פתוח. בדיוק, אבל זה משהו אחר, תראה הפוך. אם בנק אחד בארץ היה מחליט שעושה תחרות גלובלית, ועושה שינוי, א' לא לוקח פה 80% מהשוק בארץ, הוא היה מתנהג כמו בן אדם, אבל יכול גם ללכת לקפריסין וטורקיה, לכל העולם היה יכול להיפרס. בנקאות זה מאוד רגולטי, זה בעייתי וזה, אבל HSBC עשו את זה, וסיטיבנק וחברות אחרות עשו את זה. אבל זה שאלה של ויז'ן, אתה יודע, כשהוויז'ן שלך או אני, מדינת ישראל זה השוק המקסימלי, אז זה משחק סכום אפס מול הבנק השני. נכון. אז בעצם מה שאתה אומר זה, כשאתה כבר מספיק גדול, אז תסתכל קודם כל דווקא על עולמות הליבה שלך, אל תנסה ללכת למקומות שאין לך בו יכולת מיוחדת, דווקא שם תחשוב מה צרכי הלקוחות בשוק הקיים או השוק האחר. יצאת,
אז בוא נדבר על עוד סטארט-אפ, אז אתה פותח עוד סטארט-אפ, כאילו לא הספיק לך, נכון? היית יכול לפרוש. לא, אז אני קודם פרשתי, היה לי כל הכסף בעולם וכו'. א', גיליתי שלפרוש זה לא כל כך קל. למה? זה מאוד מאוד משעמם. למה? ניסיתי לפתח תחביבים. לא, לפרוש בניו יורק עם הרבה כסף, נשמע לי סבבה. לשבוע. אוקיי. ניסיתי תחביבים וזה. מה התחביב הכי מופרך שניסית? ניסיתי הכל, מקייט סרפינג לכתיבה, כתבתי כל מיני דברים, רציתי לכתוב ספר, אנג'ל אינבסטינג בחברות, VC להצטרף כשותף, מיליון דברים שונים, קו על אופני כביש, ניסיתי כל מיני דברים, שום דבר לא תפס, והייתי מאוד מאוד משועמם, תכלס ביום. אבל הנושא הזה של ה-misinformation ו-disinformation, ומה שקורה עם העיתונות והעתיד של הדברים האלה, זה דבר שכבר הרבה לפני עוד בגוגל, מאוד מאוד חקרתי ומאוד הפריע לי, מה המצב. ואני מרגיש שאנחנו במין סטטוס קוו שהוא הכי גרוע לכולם. זה worst possible outcome, זה מה שקורה היום בסושיאל מדיה. המדהים בסושיאל מדיה, ככל שנכנסים יותר, מגלים שזה יותר גרוע ממה שחשבת. כי רוב המקומות שאתה נכנס, ככל שאתה לא עומד, אתה מגלה שזה אפור, ויש ככה, ויש ככה, וזה לא... פה זה, כמה שאתם חושבים שזה גרוע, זה פי 10 יותר גרוע. אוקיי, אני רוצה להגיד לך, לקחת את זה קדימה, כי אני חושב שעל הבעיה מסכימים. השאלה היא למה דווקא אתה חושב שבסוף אתה צריך להביא את היוזרים, למה אתה חושב שדווקא אתה תצליח לפתור אותה? כאילו... א', אין לי מושג אם אני צריך לפתור. אני חושב שיש לי צ'אנס מול כולם. אוקיי. אז אתה צריך מודל עסקי חכם, אתה צריך את השותפים ואתה צריך את היוזרים, שזה טריק. זה טריקי מאוד, לא, אתה צריך את הכל ביחד. מאוד טריקי. כשאילן מאסק הודיע שבסוף שהוא הולך לרכוש את טוויטר, זה הנקודה שהחלטתי ללכת לזה עד הסוף. למה? כי לפני זה ניסיתי לפתור את זה בבעיות קטנות, בפתרונות, ואז ב$44 מיליארד היה ברור שהוא לא יכול להצליח, ודרך כלל זה לא משנה אם זה הוא או מישהו אחר. במחיר הזה, עם תשלומי הריבית האלה וכולי, החברה הזאת לא יכולה לשרוד, היא non-viable entity. אוקיי. אז רק תסביר את הלך המחשבה, אמרת שזה תאונה שהולכת לקרות, ולכן צריך יצא... אני אומר, זו תאונה שהולכת לקרות, ולכן ייווצר חלון שבו אנשים כן יהיו פתוחים לדברים חדשים. אוקיי. אני מאמין שבכלל, הדור הראשון של החברות סושיאל, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב במובן מסוים, הם לא ייעלמו. לא ייעלם, AOL ויארו הם חברות גדולות היום, כן? אז זה לא הולך להיעלם, אבל הם מתחילים את ה-death spiral שלהם, והולכים לקום דור חדש של חברות. ועכשיו הדוגמה הכי טובה זה טיק טוק. טיק טוק זה לא יוטיוב, זה משהו אחר, אבל זה עונה על צרכים מאוד מאוד דומים, וזה לא ספק המתחרה הכי גדול של יוטיוב. נכון. מה הפיצוח שלך? אז הפיצוח שלי, א', רכבנו על הקטע הזה של היה לנו כמה בעיות, אני צריך לשכנע עיתונים ופאבלישרס להזרים את התוכן שלהם בתוך הפלטפורמה שלנו, לאמץ מודל עסקי חדש של מייקרו פיימנטס, ואני צריך לשכנע קונסומרס להצטרף ולהשתמש בזה, גם כרשת חברתית וגם כתוכן. תכננו להשיק במרץ, אבל בנובמבר אילן מאסק יצא, כבר הכל התחיל להתרסק, ואמרתי, אנחנו משיקים as is. עשינו השקה מאוד מוצלחת, מאוד כישלון של המוצר, אבל של השקה מדהימה. היה לנו בערך 650,000 איש נרשמו לרשימת ההמתנה שלנו, 430,000 נרשמו למוצר, היום יש לנו 200,000 משתמשים בחודש, יש לנו 100,000 בשבוע. אז רק שאני אבין, זה קצת כמו מידיום, פגש את טוויטר, פגש מיקרו פיימנט? בדיוק. אתה בתור יוצר יכול לבוא, אתה יכול לכתוב, כמה מילים, או אתה יכול לכתוב... מתי אתה נותן את המיקרו, לפני שקראת או אחרי? לא, אז א' זה הכל החלטה של היוצר. רוב התוכן הוא פתוח לגמרי, ואז אנשים יכולים לתת לך טיפ בסוף. שזה בסוף. בסוף. יש מראש שאתה יכול לבקש, עוד מעט אנחנו יוצאים ממודל שתשלם כמה שאתה רוצה. אז זה מראש, אבל אתה יכול לתת גם אפס. זה מעניין, כי כל מכניקה כזו מייצרת משהו אחר, ויכול להיות שהייתם צריכים לבחור אחת מהן, כי כל אחת מהן מייצרת חיה אחרת של תוכן. אחד זה קליק בייט, השני יותר ערך, אבל אולי לא ישלמו. המודל הוא כן, אתה רק צריך להביא את היוזרים בשביל להוכיח אותו. עכשיו האתגר הוא להביא את היוזרים. כי יש לך ביצה ותרנגולת במסה. ללא ספק, וזה האתגר הכי קשה לך, אבל זה היה אתגר בווייז, זה אתגר בכל קונסומר פרודקט. כל קונסומר פרודקט עובד מעולה ב1,500,000. כן. אתה יודע, זה הבעיה, רק 5 מיליון ראשונים. אבל הפתרון הזה תלוי ב1,500,000, הוא לא יעבוד ב1,000,000 הראשון. לא, אז זה מה שאנחנו רואים שהוא כן. קראתי סקוט גלווי המליץ, וזה יפה, אוקיי? יש עוד שמות שיעזרו אחרי זה להביא את הבוסט? קארה סווישר, הרבה מאוד עיתונאים וכו'. יש לי היום בדאטאבייס כל עיתונאי they've ever heard of. אבל הם לא פעילים רובם, כי הם היו בהשקעה הראשונה. והכסף, מאיפה? הכסף להשקעה, מאיפה? אנדריסן הורוביץ. אוקיי. אז אוקיי, אז זה לא סלפן. אני חושב שבסוף זה, איך אתה שואל את עצמך, אתה אומר, אוקיי, ויש לא מעט כאלה שנופלים בשלב הזה, אני בעל ממון, יש לי יכולת לגרום למשהו לקרות, ובמסגרת, יחד עם הקריזמה והמשאבים שלי, זה יקרה, אבל אולי אני טועה, אבל אתה לא תדע שאתה טועה, כי אתה כאילו שותה את החמצן נושם את החמצן של עצמך, וכולם אומרים כן, כן, ועוד הבאת הכסף ואת כל הקשרים שלך.
איפה אתה אומר רגע, איפה אתה בודק את עצמך? אתה מבין למה אני מתכוון? שזה וייבילי. math doesn't lie, נכון? מספרים וה-KPIs ברורים, אתה רואה אותם כל היום, יש דברים שאנחנו מצליחים מעולה, יש דברים שאנחנו נכשלנו בצורה דרמטית, וזה כמו כל סטארט-אפ. זאת אומרת, אני מסתכל הפוך, אני אומר, אנחנו קיימים שנה, אוקיי? לא יכולתי לדמיין, כשהתחלתי, שאני אהיה במצב הזה עוד שנה. אוקיי. כמובן, הציפיות שלי, אבל גדלו גם, אז היום אני מצפה ליותר. כמה כסף גויס? $13 מיליון. וזה אחד היתרונות, להיות יזם פעם שנייה. זה שגייסתי הכסף בשבוע. מאוד קל לגייס את הכסף וכולי. הבעיה היא, אבל, וזה דבר שאני מאוד מקפיד עליו, ראיתי הרבה מאוד חברים שלי שהצליחו, שהולכים לראונד השני. יש לך בעיה, אתה מפחד על השם שלך, אז אתה רוצה שדברים יהיו מושלמים, וככה סטארט-אפ לא עובד, ואתה לא רוצה לקחת סיכונים יותר מדי, ואתה מחכה יותר מדי וזה. אתה מגייס יותר מדי אנשים, אתה בונה ארגון מנופח, כי אתה יודע כבר, אתה תצטרך את העורך דין, עוד שעה, אתה יודע יותר מדי. זאת אומרת, זה הבעיה. אז אתה צריך לעשות unlearn. אתה צריך unlearn, ופה I'm very disciplined על not to be disciplined. נקרא לזה ככה. על כן לעשות ניסויים, וכן להוציא דברים חצי אפויים, ולא לפחד מהבאגים, וכל הדברים האלה, כי, איך אמר ריד הופמן מגריילוק, הוא אמר, if you're not embarrassed when you launch your first product, you launch too late. נכון. אז אני אחלה embarrassed. מה כבר למדת מהמסע הזה? השיעור העיקרי שלמדת כבר מהשנה הזו של יזם פעם? אני אגיד הפוך, אני אגיד מה הטעות הכי משמעותית שעשיתי כבר. התחלנו בווב ולא במובייל. שזה מפתיע שזה בא ממך. נכון. כן, נכון, אני רואה את זה. תגיד, אנחנו ככה לקראת סיום. אני אשאל אותך שתי שאלות די קשות, אוקיי? אבל אין ברירה. אני היום יזם, אני רוצה שתיתן לי עצה. עוד אין לי את הרעיון. אני מגיע מיחידה טכנולוגית, ויש לי אפילו שותף עסקי, ואנחנו רגע מתיישבים ושואלים מה אנחנו צריכים לעשות. אז שאתה מסתכל רגע על העולם ועל מה הוא צריך, מה היית מייעץ לנו, על מה להסתכל? יש לנו את היכולת. תלכו לעבוד בחברה אחרת. אוקיי, מעניין. למה? לשבת בחדר ולחשוב על רעיון, כן. אני לא מאמין שזה עובד ברוב המקרים. אוקיי. רוב היזמים הבאמת משמעותיים פתרו בעיה שלהם. משהו שאישי שהם ראו וחוו ונכנסו לעומק. או שהם הרבה זמן בתחום מסוים ואומרים כל תחום הזה שבור והוא לא הגיוני לך נעשה משהו אחר. או שהם עבדו בחברה בתחום וראו את זה. או שזה בעיה אישית שלהם. אבל לשבת ככה ולהתחיל לעשות בריינסטורמינג, זה קשה. עכשיו אני אלך לפרסונה השנייה. אני סמנכ"ל או סמנכ"לית בחברה ישראלית גדולה, מצליחה, לא יודע, תיקח בנק, דיברנו בבנק. ואני מתוסכלת מהמבנה, ואני שנים כבר בתוך המערכת, אני מעולם לא הקמתי, ואני מתוסכלת מזה שאין מספיק חדשנות, ואין מספיק יצירה, וכל הדברים שדיברנו עליהם. קצת שאני לא הייתי, מה אתה מייעל? אני בא אליך ואומר, תקשיב, אני כועסת, אני בן 40 ואני מבואס. מה לעשות? למה? את סמנכ"לית, את מרוויחה הרבה כסף, יש לך כבוד, את בבית כל יום ב5. אני רוצה לעשות אימפקט, אני רוצה לעשות משהו, זה משעמם, אני רוצה לעשות משהו גדול, אני רוצה להביא דבר חדש, אני מקנט בכל אני רוצה, כאילו, נכון. הייתי אומר שאם את בגילי ה-40, סמנכ"לית וכל החיים בזה, אין לך את הכלים להצליח בסטארט-אפ. מצד שני, תעשי מהפכות בתוך הבנק. בגלל שכולם שותקים ולא עושים כלום, אם את תבואי עם קצת ביטחון עצמי, תבואי עם קצת רעיון חדשני, את תהיי הסופרסטאר של הארגון. הבר הוא כל כך נמוך לאינוביישן בארגונים האלה, שאת יכולה להצליח שם מאוד. בכלל הייתי אומר חברות ישראליות שמוכוונות לשוק הישראלי, כאילו by definition זה מקום קשה, הפוטנציאל רווח שלהם מוגבל, היכולת שלהם באמת, הכל מוגבל. אין סיבה שחברות ישראליות לא ישלטו בעולם. זאת אומרת, אין סיבה. למה חברה הונג קונגית יכולה, ולמה חברה מסינגפור יכולה וכו'. אבל זה עניין של תפיסה, אם אנחנו כל היום חיים באיך אני משיג את האישור ממשרד העבודה, להעסיק את התאילנדים וזה, אז אתה לא באמת תשתלט על העולם. כן. תשמע, נועה, מה שאני לוקח ממך זה את המילה אמת, אוקיי? גם איך שאתה מתבטא היום או התבטאת בתוך גוגל על התרבות הארגונית, אבל גם סוג של אמת, לא אמת ושקר, אלא אמת של שקיפות ומודעות עצמית. גם מה המצב שלנו בשוק, גם מה חוסם אותנו, גם מול הלקוחות, היכולת רגע להסתכל כארגון למציאות בעיניים ולדבר אותה, את מה שכולם יודעים, זה הדרך היחידה שבה אפשר בעצם לייצר את אותה חדשנות, את אותו מנוע קדימה. אז אני לקחתי את זה ממך וזה מהמם. נועם, המון תודה. למדתי והיה כיף. תודה. היה מצוין, post.news, אוטוטו אפליקציה, וכרגע זה מובייל ווב, חוויה נחמדה. סגור. תודה. להתראות. אז תודה שהקשבתם.
כיף לי שאתם איתי. אז לכל מי ששאל אותי או שמתעניין, הנה סוף סוף הסבר מה הצוות שלי ואני עושים ב-G-Team. אבל קודם כל, כמובן, הלמה, נכון? היצירתיות שהכי מדליקה אותי, זו יצירתיות עסקית. מה זה בתכלס אומר? זה אומר שאנחנו עובדים עם חברות שכבר חוו הצלחה. זה יכול להיות חברות כמו וולט, או פלייטיקה, או פפאיה, או בנק הפועלים, או גינדי, אלקטרה, שטראוס, ועוד ועוד. גם יש חלק שהן לא מוכרות, כי הן יותר בעולם של ה-B2B. ודווקא בגלל שהן חוו הצלחה, דווקא בגלל זה הן צריכות עזרה חיצונית להמציא את הדבר הגדול הבא. כי הרבה פעמים הצלחה היא גם גורם שהוא מעכב חברה מלהמציא את עצמה מחדש. אז אנחנו באמת מפעילים את אותה יצירתיות עסקית, יחד עם מנהלים שלהם, מתוך החברה, בתהליך אסטרטגי של כמה חודשים, אנחנו בעצם יוצרים את המנועי צמיחה הבאים של החברה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יוצרים הצעות ערך חדשות, שזה יכול להיות מוצר חדש, שירות חדש, מודל עסקי, אולי להיכנס לשוק חדש או לקהל יעד חדש, וכל זה בתוך מודל, שיטה שפיתחתי, שיש לה 4 שלבים. בחודש הראשון, המוח הוא יותר אסטרטגי, הוא באיזה גובה של 50,000 רגל, אסטרטגיה, עושים סימון של בעלי העניין, ממפים את הצעות הערך הקיימות, מה בעלי העניין רוצים, מה הם מקבלים, מה הם לא מקבלים, איך השוק ישתנה בשנים הקרובות, איזה צרכים ישתנו, ומכאן באיזה מגרש אנחנו צריכים לשחק, ואיפה ההזדמנויות הגדולות. ובכל אחד מהתהליכים האלה, גם אני נמצא, וגם עוד חבר צוות אחד או 2 מ-G-Team נמצאים כחלק מהקבוצה האורגנית הזו, ובסוף יש איזה לפחות 2-3 מנועי צמיחה גדולים, משמעותיים, בשרניים כאלה, שלוקחים את החברה קדימה, והם בנויים מהצעות הערך ותוכנית העבודה, ולפחות יש איזה עוד 3 quick wins כאלה שוואי, איך לא עשינו את זה עד היום, עושים את זה מחר בבוקר. זהו, זה מה שאנחנו עושים, אז תודה שהקשבתם, אז יאללה ביי. חצי שעה של השראה עם ערן גפן, מייסד G-Team, חברה לייעוץ אסטרטגי, העוזרת לחברות לפתח מנועי צמיחה חדשים. הצוות מתמחה בהובלת תהליכי חדשנות, פיתוח מוצרים, שירותים ושווקים חדשים. יחד עם הנהלות החברות המובילות בארץ ובעולם, ביניהם קוקה קולה, וולט, מייקרוסופט, סודה סטרים, שטראוס, קימברלי, קלארק ועוד.